took me so long to get home today. Wow. Everyone's waiting for pho. מתי כבר מגיעים? יום שישי. נראה אותך שמה, לא? בטח. יש? מה איתך? אתה בא? בטח. בכפר ציון? בטח, מגיע. יאללה, ביי, להתראות. יאללה, היי, שלומית. כן, בטח. עכשיו מגיע יום שישי בבוקר. כן, מה עם הקפה? משהו, קדימה, עכשיו. תביאו אותם לכאן. סבבה, מה איתך? אבל אני יכול לא לשתות. מתי קבוצה מגיעה? עכשיו. מעולה. תביאו אותם. טוב אז אולי אקח גיטרה אשיר לך כשלוסי עפה מעליי אי שם בשמי מה הולך? יום שישי הם מגיעים. יאללה בוקר, ישר למושיקו. יאללה ביי, נראה אותך. רגע, מתי החבר'ה ביום ההפסקה באים? יום שישי! מתי מגיעה הקבוצה? מתי מגיעה הקבוצה? כבר מגיעים. זה יופי מטורף! יאללה להתראות! ביי! Come to Israel, have fun, can't wait to see you. בורגסבר, מחכים לכפר, אנחנו מחכים לכם. פה בכפר, אתם מוזמנים לאכול פה, יש פה אחלה אוכל, ישראלי, שקשוקה, סביב, פלאפל. כי החיים כל כך יפים מלא, שירות מלא. תודה רבה. זה כמו מיליון דולקים תודה. אנחנו מחכים לכם בארץ. How excited I am for you guys to come in Friday. Literally, the whole Israel's up in arms waiting for you guys to get here. It's going to be fantastic. And שיהיה לכם לידה, שמש, קיץ, כיף, ים. Hi, thank you for coming and we can't wait and have to meet you all and that you have a great time with us. How's it go? We are so excited. The whole country is waiting up for you. Get here already. No one knows what to do. People are freaking out. People are so excited to see you. Can't wait to meet all of you here. Eretz HaKodesh, Jerusalem. See you there. We can't wait for you to come to Midrash Nova. Old City, the holiest place in the world. And we're waiting for you here for Kfar. Welcome. Kfar 2013. Yeah. Woo! It took me so long to get home today.